לקראת ליל הסדר, כתבות רבות עסקו במחירי סלי המזון ובניקיונות. האילוסטרציה של נשים כמובן. בוויינט ובוואלה, בכתבות שעסקו במחירים של סלי המזון לפסח, הופיעו אילוסטרציות של נשים שעושות קניות. עוד של וואלה, בכתבה שהופיעה בגלובס, מוצג צילום מתוך סופרמרקט ממנו הגברים נעלמו לחלוטין. בכיכר השבת הופיעו תמונות של ילדות מנקות. תמונות אילוסטרציה של נשים מאותותות לקורות ולקורים שהכתבה המדוברת פונה לנשים. יותר מזה, הן מקבות תמונה בראש שמי שהכי טבעי שיעשו את העבודות האלו הן נשים. יש שיגידו שנשים גם ככה עושות את רוב העבודה, אז התקשורת פשוט משקפת את המציאות. אבל התקשורת גם אמורה להיות ביקורתית כלפי המציאות. כשהיא מראה תמונות אילוסטרציה של נשים קונות ומנקות, היא ממשיכה לקבע את התפיסה שהתפקידים האלה של נשים. אפשר גם אחרת, בדמרקר הציגו, תשמור השם, רק גברים קונים ומוכרים. בשתי תוכניות כלכליות חשובות, תוכנית חיסכון והכל כלול, פותחו גם גברים וגם נשים, ובתוכנית חיסכון אפילו מודגש, שלא מדובר רק במלאכות של נשים. יצאתי לחופשה, זה לא באמת חופשה, כי אני עובד. אני ואשתי מנקים רוב היום את הבית. ככה זה כשאישה מגישה תוכנית כלכלית. בלילה כלכלי הגברית יותר, לעומת זאת, לא הייתה אפילו התייחסות לעבודות האלו בשתי התוכניות שלפני ליל הסדר. פסח זה הזדמנות לשפוך אור על עבודות הבית השקופות, ולהזכיר שלא מדובר רק באחריות של נשים, אלא של כל בני הבית. Thank you.